שלום, אני מרצה מומחית בתיכון, קיבלתי תואר שני בהרצאות, אז אני מרצה על דברים מאוד חשובים. אני רוצה לדבר איתכם. הרבה אנשים באים אליי בטענות ואומרים לי, דן, אני לא יכולה יותר לרוץ, זה מעייף אותי. אבל מה שהם לא מבינים, שאף אחד לא מת מריצה. כי מה בסוף אומרים האנשים? אנשים רצים ומתים. אנשים הולכים ומתים. אני הולך למוות שלי. אני הולך למות. מישהו אמר, אני רץ למות? אף אחד לא אמר את זה. ואז באים אליי, אני לא יכול לרוץ, לא יכול לרוץ, לא יכול לרוץ, לא יכול לרוץ. מה? אתם לא מבינים? את אנשים ככה זה באמת נראה. זאת האמת. ככה. אם אני הולכת, פעם שיכולה לרוץ. אתם רואים? אם אני ארוץ, אתם רואים? רצה. החיים רצים, אבל לא מהר. אבל אם החיים הולכים ומתים. ואז באים אליי בטענות ומענות. לא יכולה לרוץ, לא יכולה, בגן תתפוס. אתם לא מבינים? אף אחד לא מת מריצה. אף אחד. פה תגידו, מישהו מת מריצה. אף אחד לא מת מריצה. תודה רבה. לא. אף אחד בקיצר לא מת מריצה. נכון? יופי. אז למה? אתם אלו שצופים באים אליי בטענות, אני לא יכולה יותר לרוץ. למה? בואו תסבירי לי. למה אני צריכה לסבול? למה? מה עשיתי? מה? כי אתם לא מבינים שאף אחד לא מת מריצה. מה אומרים אנשים? מה הם אומרים? בואו תגידו לי מה הם אומרים, אם אתם יודעים מה הם אומרים. מה אנשים אומרים? מה? כלום. אז אם אתם תרוצו, אז לא יכול לקרות לכם כלום. אם אתם הולכים, תמותו. זה מה שיקרה. אתם רואים? זה מה שיקרה. לא, אני הולך מת. תסתכלו. התוש הזה הולך מת. מספריים האלו הולכות ומתות. המסרק הזה הולך ומת. אין, מת. לא קיים. אין כזה דבר. המזגן הולך מת. כולם מתים. אני בסרטון. אתם לא מבינים למה ההרצאה הזאת. בואו אני אסביר לכם. שהילד שלכם בא בבוקר קם, אמא, אני הולך לבית ספר. אני רוצה שתגיד להם ככה. אתה לא הולך לבית ספר, אתה רץ לבית ספר. זאת הגאווה של ההרצאה. זאת התקווה לאנושות של חיינו. שבת לכם תבוא. אני הולכת לבית חולים. אז מה אתם תגידו לה? את לא הולכת. את כבר מתה.